מי במקומך ידבר? היא לא תדע ואתה לעולם תצטער. אהודה, רציתי לומר לך משהו. האהבה לא מכאיבה אם תגיד לה כל מה שאתה חושב. כן, מרחוב. האהבה כמו להבה שמאירה את דרכך מתוך הלב. אני שכחתי מה זה היה. באהבה כל הלילה עד הבוקר את דמותה תראה בתוך החשיכה. איך זה קרה פתאום, היא חלק ממך. נזכרת במה שרצית לומר לי? למה זה כל כך מסובך לדבר אני יודע. אומרים לי שאני מעמיק, שאני מבריק, לפעמים אפילו גם מצחיק, אך זה לא מספיק. מה אומרים לנסיכה? אתה שותק, מרחוב. איך מתחילים איתה שיחה? האם הכל קשורה? מה פתאום קולי נדם, ומוחי נרדם, ופניי הפך לאדם דם, ואני מתנהג כמו מטומטם. באהבה אל תתחמק, אהודה, אני כבר הרבה גם זמן. אם תרגיש פתאום כמו ילד מפוחד. כן, מרחוב. יש לי משהו? באהבה אני רק אל תתרחק, קופץ רגע מהמרפסת. גם אם נדמה לך שטוב יותר ומה אתה לבד. עושה כשאינך מקיף את האור? באהבה באהבה? כל הלילה הסמר מבלבל אותי. עד הבוקר, אני לא יכול להתרכז. בדממה אתה תשמע את קולה, אהודה, אבל אתה שותק כן. ולא אומר מילה. אני ממש אוהבת את הטיעון הזה שלנו. אהבה זה טיפשי, רעיון לא שימושי, מנבט לי דברים שאף פעם לא קורים. לא, זה לא אני. רעיון גאוני. אך הוא לא הגיוני. לא, לא. היא פשוט חזקה ממך, והיא לא תוותר עד אשר החזק ביותר יישמר. אהבה זה אסון. לא, אם אתה לא תתגבר, מי במקומך ידבר? היא לא תדע ואתה לעולם תצטער. בתוך הלב רגש חדש מתקרב, אך אתה מסרב להתאהב. אך אתה מסרב להתאהב. אהודה, כן, פיליאס. מה שאני מנסה לומר לך הוא לילה טוב. לילה טוב? רגש חדש מתקרב, אך אתה מסרב